שלום, שמי אוקרון פולק ואני תלמיד בתיכון עין כרם. בסרטון זה אני אנסה לענות על השאלה האם בריטניה צריכה להתנצל בפני קניה עקב מה שגרמה לה בתקופת האימפריאליזם. קודם כל, מי שלא ידע מה זה אימפריאליזם, אז אימפריאליזם הוא תהליך הכיבוש של מדינות אפריקה ואסיה בין המאה ה-15 למאה ה-19. המדינה שנחקור עליה היא קניה. איך קניה בכלל הפכה למדינה? ואיך בדיוק הגיעו לשם אנשים? אז היסטוריונים בדקו וגילו שבערך בשנת 2000 לפני הספירה החלו אנשים דוברי כושית, שפות אפרו-אסיאטיות, להגיע מצפון אפריקה ולהתיישב באזור. לא ידעו לנו מדוע הם עשו זאת, אבל יכול להיות כדי להרחיב את מקום מגוריהם או חיפוש אחר עוד מקומות גידול. בערך במאה הראשונה החלו להגיע סוחרים ערבים לקניה משום שהייתה קרובה למדינותיהם ויכלה לספק מקום נוח לסחר ולקולוניזציה. הערבים הקימו קולוניות, כלומר מושבות, באזור החוף בקניה, ואף הקימו נמל לספינותיהם. במשך האלף הראשון, לפני הספירה, המשיכו להגיע עוד אנשים ואוכלוסיות שונות לקניה, והתיישבו בה ובאפריקה. תחילת האימפריאליזם. האירופאים הראשונים שהגיעו לקניה היו הפורטוגזים, באמצע המאה ה-15, בהובלת וסקו דה גאמה, מגלה ארצות פורטוגזי ידוע. וגם הם השתמשו בנמל של קניה למסחר, בתור תחליף וקיצור דרך לדרכי המסחר העתיקות. הפורטוגזים כבשו את קניה בתחילת המאה ה-16, וכך הם יכלו בקלות רבה יותר לכבוש את המסחר שהיה באוקיינוס ההודי המערבי. שליטתם של הפורטוגזים לא נמשכה זמן רב, וספגה התנגדות מהולנד, בריטניה, הערבים והמקומיים. כבר בשנת 1730 גורשה על ידי ערבים, וגם לפורטוגזים בעצמם כבר נמאס, משום שהמסחר שם כבר היה פחות רווחי. הערבים המשיכו את שלטונם עד להגעת הבריטים, שכבשו את קניה בשנת 1895 מידי הערבים, והפכה אותה לקולוניה הבריטית, כלומר מושבה. כאשר הבריטים שלטו בקניה, הם החלו בתהליך מודרניזציה, תהליך שבו מתפתחים מבחינה טכנולוגית ותרבותית. הבריטים העבירו לקניה הרבה אנשים לבנים, והקימו הרבה מושבות של לבנים בקניה, וכך שלטה בריטניה על קניה ביותר קלות. כעת נדבר על הצידוקים לכיבוש קניה. כידוע לנו, בשנת 1895 בריטניה כבשה את קניה לאחר שהעבירה אלפי מתיישבים לבנים שהשתלטו על החלק הארי של אדמותיה הפוריות. המקומיים נדחקו לשטח מצומצם ונחות, עד שכל קניה הייתה תחת השליטה של הבריטים. מדוע הבריטים כבשו את קניה, ומה הצידוקים לכך? אז ככה, הצידוקים של בריטניה לכבוש את קניה הם: התחום הכלכלי. בקניה היה קיים נמל אשר אפשר לסחור עם ארצות אחרות, להרוויח כסף ולהגון ספינות. ועוד, בקניה היו משאבי טבע טובים לניצול, כגון מלח, אבני חן, אורז וכדומה. בתחום הצבאי, הבריטים יכלו להקים עמדה צבאית כנגד השפעת האימפריה הגרמנית באפריקה. וגם, קניה יכלה לספק לבריטים יתרונות אסטרטגיים בקרבות. בתחום הדתי, האירופאים פשוט האמינו שהם צריכים להגדיל את הדת הנוצרית כמה שיותר. בתחום הפוליטי, המרוץ האימפריאלי היה באוויר, ואחד ממטרותיו היה להשיג כמה שיותר שטחים. כמה שיותר שטחים, יותר חזק, והבריטים היו חלק ממנו. בתחום התרבותי, האירופאים רצו להביא את התרבות האירופאית לאפריקה, כמו הדת. וקיימים עוד צידוקים, שעליהם לא אתייחס. כמו שניתן לראות, אין פה צידוק שבגללו בריטניה הייתה חייבת לכבוש את קניה. אז מזה ניתן להסיק שהבריטים בכלל לא היו חייבים לכבוש את קניה. הם היו יכולים להסתדר גם בלעדיה. לסיכום, לבריטניה היו הרבה צידוקים למה לכבוש את קניה. אבל למרות זאת, אף צידוק אינו היה מחייב לכבוש את קניה, והבריטים היו יכולים להסתדר גם בלעדיה. כעת נדבר על אורח החיים בקניה הכבושה. בתוך קניה היו קיימים שבטים עם תרבות משלהם, ואנו שואלים את עצמנו, מה עבר על התושבים בקניה בעת השליטה של הבריטים? איך הבריטים התייחסו אליהם? אז לפי עדויות שניתנו, אחד מהן של אדם בשם מרוגה, שאף עשו עליו סרט, התלמיד מספר 1. מרוגה היה לוחם במרד המאו מאו, מרד גדול שפרץ ב-1945. בשנת 1955 דוכא המרד לאחר שעשרות אלפי מורדים נכלאו ונהרגו. מרוגה מספר, כאשר היה לוחם, הבריטים תפסו אותו בשבי ועינו אותו, ואף רצחו את משפחתו מול עיניו. לפי הנתונים של המרד ולפי הסיפור של מרוגה, ניתן להסיק שכל מי שהתקומם נגד הבריטים נרצח והונה על ידם, עד אשר כבר לא היה קיים כל התאגדות נגדם. ועוד לפי הרבה עדויות, ידוע לנו שבקניה היה סחר באנשים,
והקנייתים עבדו בשביל הבריטים. כאשר הבריטים הגיעו לקניה, הם אינם ידעו איך לעבוד את האדמה שם. אז הקנייתים עבדו את האדמה בשבילהם, לאחר שהכריחו אותם הבריטים. היו גם אנשים שעבדו אצל אנשים פרטיים, כלומר עבדו אצל אדם יחיד. לא כל הקנייתים קיבלו משכורת או משהו כגמול לעבודתם, והם היו צריכים להסתדר בעצמם. כאשר הבריטים הגיעו לקניה, הם הביאו איתם את ספר החוקים, שבו היה רשום כל מה שאסור ומותר לעשות, ועוד הוסיפו חוקים מפלים נגד הקנייתים, והקנייתים היו כפופים לחוקים של הבריטים. אחד מהצידוקים של בריטניה לכבוש את קניה היה להפיץ את הנצרות וגם להפיץ את התרבות האירופאית. הבריטים אסרו על הקנייתים לנהל את האורח החיים הדתי הקדום שלהם וגם את הטקסים התרבותיים שלהם. הם הכריחו אותם להיות נוצרים ולהתנהג לפי התרבות של האירופאים. לסיכום, הבנו שהבריטים שלטו בכוח בקניה ואף לא היססו לרצוח ולקחת את אדמותיהם של הקנייתים. הם גם אינם הביאו משכורות גבוהות לקנייתים, אם בכלל הביאו, ואסרו עליהם לקיים טקסים ואורח חיים לפי הדת שלהם, רק לפי הנצרות והתרבות האירופאית. עוד ראינו שהקנייתים היו כפופים לחוקים של הבריטים, והיו חייבים לעשות כל מה שציוו עליהם. אם תשאלו אותי, זה לא חיים טובים כלל. עד כה עסקנו בהתגבשות האימפריה הבריטית, תחילת השליטה בקניה, הצידוקים לכיבוש קניה, ואורח החיים בקניה הכבושה. עכשיו נדבר על המונח דקולוניזציה. המונח דקולוניזציה הוא המונח המתאר את התהליכים שהביאו להתפרקותן של האימפריות הקולוניאליות. אם כך, ניתן להסיק שברגע שהמדינה נכבשת זכתה לעצמאות, אז עידן הדקולוניזציה תם. כעת נוכל לומר שתהליך זה אכן הגיע אל קיצו. גם אם אנו רואים בדקולוניזציה תהליך פוליטי של העברת השלטון, אבל עדיין אפשר לטעון כי תהליך זה טרם מושלם. כי אם בוחנים תהליך זה מקרוב, ניתן לראות כי הסוף הזה רחוק מלהיות טוב, משום שקיימת תופעה שקרויה נאו-קולוניאליזם. מהו נאו-קולוניאליזם בדיוק? נאו-קולוניאליזם זוהי השפעה של מדינות העולם המפותח במדינות העולם המתפתחות באמצעים כלכליים ופוליטיים, ולא באמצעות כיבוש ישיר. בעידן של הנאו-קולוניאליזם, החברות המסחריות, הרב-לאומיות או בינלאומיות, הממוקמות במדינות המפותחות והגופים הכלכליים שבשליטת הממשלות, משפיעים על המדינות שהיו בעבר קולוניות באמצעות עוצמתן הכלכלית. המדינות המפותחות מסייעות למתפתחות, אך המתפתחות תלויות בהן מבחינה פוליטית וכלכלית. המדינות המפותחות קובעות את יחס המסחר ותמיד לטובתן. וכל זה אומר שהשליטה על העולם המתפתח נמשכת גם בימינו, למרות מתן העצמאות. קיימות מספר דרכים לניצול ושליטה על המדינות המתפתחות, אבל אנחנו נתמקד רק בשתיים מהן. בדרך הראשונה, מקימים חברות חקלאיות מערביות, חוות או שטח גידול בעולם השלישי, מנצלות את האקלים הנוח, הקרקעות וכוח העבודה הזול, על מנת לגדל תוצרת חקלאית ולשווקה למדינות המפותחות, כאשר כל ההכנסות נשארות בידי הבעלים המערביים. בואו ניקח דוגמה את החברה המוכרת מקדונלדס. היא קוראת את שטחים ביערות הגשם בדרום אמריקה על מנת לגדל בקר. עוד דרך לניצול ושליטה על המדינות המתפתחות היא הקמת מפעלים רב-לאומיים במדינות העולם השלישי שמנצלים כוח עבודה זול, כולל נשים וילדים, בשכר נמוך במיוחד, כ-2,300 שקל בשנה, והתוצרת נמכרת במחירים גבוהים במערב. דוגמה לניצול כזה היא חברת נייק וחברות טקסטיל רבות המנצלות ילדים קטנים לעבודה. עכשיו ניתן דוגמאות לנאו-קולוניאליזם במדינה שאנו חוקרים, קניה. בקניה קיימת חברה בשם LG, חברה מוכרת מכל העולם, היא משווקת מוצרים טכנולוגיים. עכשיו, כאשר הקנייתים קונים מהחברה, החברה מרוויחה כסף, והחברה הזאת אינה קנייתית, והכסף הולך לחברה אשר בכלל לא ממוקמת בקניה. היא מרוויחה כסף מקניה, ואפשר לומר שהיא שולחת אותו למקום ממנו היא באה. עוד חברה כזאת היא טויוטה, וחברה פועלת באותה צורה כמו LG. הכסף מגיע מקניה ונשלח למדינה שממנה היא באה. קיימות הרבה חברות כאלו, ולא רק בקניה. החברות האלו הן לאומיות או רב-לאומיות, הן פועלות בכל העולם, וגם בישראל. אז ניתן להגיד שקורה גם נאו-קולוניאליזם בישראל. עכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם, איך בדיוק כל זה מתקשר לדקולוניזציה? אז ככה, אמרנו שדקולוניזציה הוא תהליך של הפסקת השליטה של המעצמות האימפריאליסטיות
על הקולוניות שלהן. ואמרנו שהניאו-קולוניאליזם הוא סוג של המשך שליטה של המפותחות, האימפריות, על המדינות המתפתחות, הקולוניות לשעבר, בתחום הכלכלה, פוליטיקה, תרבות ועוד. אז נשאלת עכשיו עוד שאלה, אם המדינות המפותחות ממשיכות לשלוט באיזושהי צורה על המדינות המתפתחות, אז מתי בדיוק מסתיים תהליך הדקולוניזציה? אז יש שאומרים שתהליך זה נגמר רק כאשר המדינה חוזרת למצב הקודם שלה, הקדם קולוניאלית, כלומר לפני הכיבוש, ושתפעל איך שפעלה בעבר. לסיכום, הבנו שהדקולוניזציה הוא תהליך של שחרור הקולוניות. ראינו שגם לאחר שחרור של המדינות המתפתחות, המדינות המפותחות ממשיכות לשלוט בכלכלה, בפוליטיקה ובתרבות של המדינות המתפתחות. הבנו איך הניאו-קולוניאליזם מתקשר לדקולוניזציה ואת האפשרות האמיתית לסיום התהליך דקולוניזציה. בשנת 1945 בני שבט קקאיו החלו בסדרה של אלימות ושביתות כנגד המשטר של הלבנים. שנה לאחר מכן קמה תנועה האיחוד האפריקני של קניה שדרשה זכויות אזרחיות וביטול האפליה בראשות ג'ומו קניטה, שהוא גם בעתיד יהיה הנשיא הראשון של קניה. לאחר שדרישות של התנועה לא נהנו, בשנת 1952 פרץ מרד המאו מאו. מטרתו הייתה לדכות את שלטון הלבנים. מרד זה כלל פעולות אלימות, פעולות טרור, הפגנות ושביתות. בשנת 1955 דוכא המרד לאחר שעשרות אלפי מורדים נכלאו ויותר מ-13,500 קנייתים נהרגו, ורק 32 לבנים נהרגו. לאחר דיכוי המרד החלה בריטניה לגבש חוקה חדשה שכללה רפורמות כלכליות וחברתיות תוך ניסיון לאתר מנהיגות שתוביל את קניה לאחר מתן העצמאות. בתחילת הסרטון שאלנו שאלה והיא הלכה ככה: האם בריטניה צריכה להתנצל בפני קניה עקב מה שגרמה לה בתקופת האימפריאליזם? כעת, אחרי שלמדנו על קניה ועל תקופת הכיבוש, אני אנסה לענות על התשובה לפי דעתי האישית, כלומר כל אחד יכול לחשוב אחרת. אני אענה עליה לפי מידת הנזק שלפי דעתי בריטניה גרמה לקניה, ולפי מידת השדרוג שבריטניה העניקה לקניה. אוקיי, בואו נתחיל. כאשר בריטניה כבשה את קניה, היא כבשה אותה בכוח, וזה לא לטובת קניה, כלומר זהו נזק. בריטניה שדרגה את התחבורה בקניה, כמובן זהו שדרוג. בריטניה אסרה לקנייתים לנהל את אורח חייהם הדתי, ועוד כפה עליהם להיות נוצרים, זה כמובן נזק. הקנייתים היו כפופים לבריטים והיו חייבים לבצע את המוטל עליהם, אחרת יענשו. העונשים הגיעו עד לרצח ועינויים. זהו כמובן הנזק. אף אחד לא רוצה שיענו אותו. בריטניה רצחה, עינאה וקלעה עשרות אלפי קנייתים. זהו כמובן נזק. בריטניה שדרגה את הרפואה בקניה ואת תוחלת החיים של התושבים. כמובן זהו שדרוג. הבריטים הביאו את התרבות שלהם לקניה. לדעתי זה יותר שדרוג מאשר נזק, אבל כל אחד יכול לחשוב אחרת. קניה עד היום תלויה בבריטניה עקב השפעת הניאו-קולוניאליזם. זה כמובן נזק. בריטניה השאירה צלקות בעם הקנייתי אשר לא עוברות, ואין דרך שבריטניה תוכל לתקן אותן. זהו כמובן נזק. אז לפי השוואה שעשינו, ראינו שקיימים הרבה יותר נזקים מאשר שדרוגים שבריטניה עשתה לקניה, ועוד הרבה יותר חמורים. לכן לדעתי בריטניה צריכה להתנצל בפני קניה.